בל"ג בעומר כל שנה עושים בכל העולם תהלוכות אבל התהלוכה הכי גדולה נמצאת בניו יורק ב-770 ליד הבניין של הרבי והיו עשרות עשרות אלפי ילדים ויהודים שהלכו ואני רוצה לספר לכם סיפור מרגש מאוד ומה שאנחנו יכולים ללמוד את זה לפני הרבה שנים, כשהיה את אותו הפרד, אותו התהלוכה, אחרי שהרבה אמר את השיחה, לקחו את כל הילדים לאיזה פארק. כשהרבה חזר הביתה הוא ביקש מהרב קליין שהוא מחזיר אותו הביתה שיעבור על יד הפארק שהילדים משחקים. וכשהרבה עבר עם המכונית על יד הפארק, הרבה ביקש ממנו לעצור לרגע. הרבה נשאר במכונית אבל הרבי הסתכל על כל הילדים עשרות אלפי ילדים והיה שם המון המון משחקים וכמובן כשהרב נעמד ו... ועצר והסתכל כולם עצרו את כל המכשירים היה שם כזה משחק שכולנו יודעים מה הגלגל הענק הזה שיושבים וזה מסתובב וגם עצרו את זה וכשעצרו היה ילד בשיא למעלה למעלה ואז הרבה בחזרה הלך הביתה למחרת ניגש לרב הרב הכט הוא זה שעשה וארגן ושילם את כל הפרד הנפלא הזה ואז הוא אומר לרבה זה היה המון השקעה המון בחורים ואברכים עבדו ימים ולילות לעשות את המוצגים הנפלאים זה עלה הרבה כסף האם זה היה כדאי אומר לה רב, אני אספר לך רק דבר אחד, שרק בשביל זה היה כדאי. מה? אז רבי אומר, כשאני באתי ועמדתי והסתכלתי, ראיתי כשעצרו את הגלגל הגדול הזה, עמד ילד, ישב ילד למעלה למעלה. ורבי אומר לה רב, אני מכיר את הילד, את שמו ושם אמו. ואני מכיר שמצד תכונות נפש שלו הוא פחדן וכשזה עצר הוא נבהל, הוא חשב מי יודע מה יקרא לי ואז הוא אמר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד בכוונה נפלאה, עם כל הלב, עם כל רמך איברים ושיסע גדים אומר הרב אל הרב אלכט, רק בשביל זה היה כדאי כל הפרד, כל התהלוכה הייתה הסיפור הזה מלמד אותנו משהו חשוב מאוד ואנחנו עכשיו לפני ג' בתמוז בערך עשר ימים, שמונה ימים ולכן זה דבר נפלא ללמוד מהסיפור הזה לחיים שלנו ומהדמות הזאת של הרב לחיים הפרטיים של כל אחד ואחד מאיתנו כל פעם שאנחנו מדברים על שלמות שלמות זה תמיד דבר שכולל הרבה ניגודים. שלמות בבני אדם שיש להם המון תכונות שונות, המון ניגודים אולי שנראה, אבל הם יכולים להשתמש עם כל דבר בזמן הנכון, במקום הנכון, לאדם הנכון. והם משתמשים עם התכונה הזאת בדיוק במקום שצריך. וזה שלמות. ואצל הרבי ראינו המון דברים. שלכאורה נראים ניגודים עצומים, נראים שהם סותרים אחד את השני, אבל באמת הם משלימים אחד את השני. אבל היום בשיעור הזה נתרכז בנקודה אחת, לראות איך שניגוד יוצר שלמות נפלאה. באותו סיפור שסיפרנו עכשיו רואים דבר נפלא, רואים שיש אנשים שתמיד מסתכלים ומתרכזים בפרטים. הם רואים מה מיד רואים את הפרטים הקטנים שקורה. יש אנשים שהפוך, שמסתכלים על הכלל, על כל התמונה הכללית, והם לפה, לפה, לפעמים מפספסים את הפרטים. יש אנשים שרואים את עצמם בתור חלק ממשפחה הגדולה. ההשקעה שלהם, העבודה שלהם, המחשבות שלהם על המשפחה. יש אנשים שההשקעה שלהם, המחשבות שלהם, השאיפות שלהם על ציבור מסוים. אבל יש אנשים שחיים במשפחה, אבל העיקר המבט שלהם זה על עצמם. איך שאני מסתדר עם עצמי, איך שאני מסתדר עם המשפחה. איך שאני נראה בעיני אנשים כלפי המציאות שלי. ואנחנו, כל אחד מאיתנו צריך לבדוק את עצמו מאוד. האם ההרגשה הדומיננטית שבי זה שאני דואג לעצמי, אני חושב מה אני צריך, או שאני מגיש חלק מכלל ישראל. אני מרגיש שאני פרט בפרויקט חשוב מאוד. פרויקט שהקדוש ברוך הוא יצר עולם ויצר את עם ישראל. ודווקא בימים עכשיו שאנחנו לפני ג' תמוז, יום ההילולה השלושים של הרבה כל אחד מאיתנו צריך ללמוד מהרבה כל אחד לפי הכלים שלו מצד אחד הרבה דאג לכל איש פרטי תראו מה זה בתוך ל"ג בעומר שנמצאים עשרות עשרות ילדים ומבוגרים, עשרות אלפים והרבה שם לב בכמה שניות שהוא היה שם הוא שם לב לילד אני לא מדבר על הנס איך הוא ראה אותו בכלל איך הוא זוכר אותו, איך הוא שמע את הקרישמה שלו זה היה רחוק מאוד מהכביש שהרבה היה במכונית שם אבל הדאגה שלו, הקשר בתוך הדבר הגדול הזה, הגדול הזה לראות את הילד הקטן, את הפחד הזמני שלו ואת הקרישמה שלו. מנחם בגין סיפר, הוא נסע לאמריקה לפגישות, אנחנו יודעים, עם הנשיאים, על כל הסיפורים באמריקה שהיה. והוא נכנס לרבא ליחידות לדבר על דברים העומדים ברומו של עולם. המצב בארץ הקודש, המצב עם השכנים שלנו שרוצים חלילה להרוג אותנו עם אח שמע וזכרם. והרבי דיבר איתו על כל הנושאים האלה שעומדים ברומו של עולם. ואז הרב בסוף אומר לו, יש לי אליך בקשה נפשית. אני קיבלתי מכתב מצרפת, שנערה יהודייה מתכוננת להינשא לגוי וכל מה שההורים מבקשים ומתחננים היא לא שומעת והם כתבו לי מכתב מה עושים בא הרב ואומר למנחם בגין אני יודע שאתה אדם מפורסם אני יודע ששם במשפחה מאוד מעריכים אותך הם חסידים שלך ואתה דובר צרפתית אם לא קשה לך אני מבקש ממך אל תיסע לארץ עכשיו לפני זה תעצור בצרפת ואני נורא רוצה לשלם את ההוצאות אתה לא תרצה אבל אני מבקש ממך שתיתן לי לשלם את ההוצאות. אפשר להגיד לא, בגין הסכים. והרבן נתן לו את כל הפרטים, והרבן ביקש ממנו לשלוח את ההוצאות, וכמובן הדברים של בגין, שיצאו מהלב של הרבן, ונכנסו ללב של בגין, נכנסו ללב של אותו בת והיא החליטה לעלות לארץ הקודש לנתק את כל הקשר עם הבחור והיא ברוך השם התחתנה, פנתה משפחה לתפארת חיה המשפחה עד היום בירושלים וכאן יש דבר נפלא נפלא שאנחנו יכולים לראות איך שהרבב מתייחס בתוך בגין, בתוך כל השיחות על הדברים העומדים ברומו של עולם. לראות את היחיד, לראות את הפרט. אני לא אשכח בימים הראשונים שבאתי לפה לשליחות, פגשתי איזה בן אדם רוסי, ודיברנו דיברנו, אומר לי שהוא עוד לא עשה ברית מילה. לא עושה ברית מילה מה מהילד רציתי לעשות לא ברית מילה. הלכתי לברר פה על פי החוק היה אסור לאנשים מבוגרים רק בבית הרפואה. אוקיי? אז הלכתי עם איזה מועל דוד יוניק מי שזוכר אותו מי שמכיר אותו והלכנו למידליים לבית הרפ... הרופאים ופגשנו רופא יהודי שהיה מוכן לעשות ברית אבל הוא עשה זמן לא מיד זה היה עוד הרבה זמן הוא מלא מלא ואני כותב לרבה שאנחנו הולכים לעשות ברית ואני רוצה לבקש מהרבה ברכה שהכל יבוא בשלום ואז אני מקבל מברק אז לא היה לא פקסים ולא אימיילים מברק והרבה כותב אני לא אומר את המילים אבל את התוכן אני זוכר עד היום רבה אומר איך דוחים ברית מילה שזה איסור כרת. והרבה אומר צריכים לעשות את זה היום. ואם זה בעיה של הוצאות כסף, הרבה ענה יש שולם מכאן. זאת אומרת שהרבה ידאג לשלוח את הכסף. הלכתי לרב דוביד יוניק, אמרתי לו אנחנו הולכים למידיליים. הלכנו למידיליים, באים לאותו רופא שורה ארוכה עומדת ומחכה לו ואז אנחנו אומרים למזכירה יש לנו פגישה איתו דחוף מאוד דחוף תיכנסי ותגידי מי אמרנו את השמות שלנו והיא נכנסת לאחד ואנחנו אחריה ואני מראה לו את המברק של הרב עזב את הכל עשה את <הסעית> הברית אבל תראו איך שהרבב דאגה על יהודי שהוא לא מכיר ולא יודע. ואצלנו אוקיי, אם אי אפשר לעשות את הברית היום, אז זה יהיה יותר מאוחר. מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות? יש תור, יש סדר. כשזה בא לאהבת ישראל ליהודי מסוים, אין סדר. אבל תראו מצד שני, מצד שני, כל אחד שחושב על הרבב, על מה הוא מיד רואה. את המבט הגדול על כל העולם כולו, את הדאגה והמסירות שלו לכלל ישראל, זה בער בו. לא חשוב למי ולמה ולאיזה קבוצה הוא שייך ואיזה דעות ומה הוא מתנהג. לא רק זה, אפילו הרב"א דאג לבני נוח הוא דאג. וזה לא התחיל במשך השנים. בהתוועדות הראשונה בי' שבא ת' שעין י"א, שאז הרב"א קיבל את הנשיאות על מה רבי דיבר ריבונו של עולם? רבי דיבר שהתפקיד שלנו לשנות את כל העולם, לש... ל... לרומם את כל עם ישראל, ופרצת ימה וקדמה, צפונה ונגבה, וזה היה תקופה אחרי השואה הנוראה, שהרסה את עם ישראל, שהרבה חלקים מעם ישראל רצו להתנתק חסר לא מעם ישראל. וכל העבודה של היהדות החרדית, אם נקרא לזה, הייתה להסתגר לבנות שכונות יהודיות, קבוצות קטנות בירושלים, בבני בר, כל מיני מקומות קטנות, ורק לעשות קרב הגנה, להחזיק, לה, להגן את מי שעוד קשור לעם ישראל. אבל הרי בראה אחרת. הרי בראה את כל עם ישראל. הרי בראה את כלל ישראל. אני לא אשכח ששמעתי פעם את אליהו כי טוב, שהוא חיבר הרבה ספרים, והספר המפורסם, התודעה, הרבה ספרים הוא עשה. והוא סיפר כשהרבד דיבר על ופורצת, לשלוט על העולם. הוא אומר, אנשים חשבו שחס ושלום המצב הנורא שאחרי השואה, שגם הרבב והמשפחה שלו, והרבב מאוד מאוד סבל, אולי זה השפיע על, ה על, ה על המחשבות שלו, על ההרגשות שלו. וחס ושלום זה בגלל כל מיני דברים צדדיים שהוא אומר את זה. אבל היום רואים מה זה. היום יש מקום בעולם שאין לך בתי חבד. יש מקום בעולם שלא קשור אל היהדות באיזושהי צורה? במקומות באים הכי נידחים. אז פה רואים את הניגודים העצומים מצד אחד הרבה מתייחס לכל אחד באופן פרטי מצד שני איך שהרבה רוצה לכבוש את כל העולם כולו לרומם את כל העולם לקשר אותו לקדוש ברוך הוא אני לא אשכח היה פעם שיחה שאמר הרב הגאון רבי אליהו שטרנבורד זיכרונו לברכה הוא היה טעיין מפורסם בבית דין צדק באנטוורפין הוא לא היה יחסית חבל בכלל הוא נין ונכד להגרה השם שלו על שם הגרה והוא דיבר פעם בכינוס גדול והוא אמר כשלא מתבוננים לא קולטים את המהפך העצום שהרבע עשה בחינוך שלנו הוא אומר הבנים שלי החתנים שלי ושל כל אחד מאיתנו מה בראש שלהם כשהם הולכים להתחתן? הם רוצים דירה, הם רוצים סביבה טובה, הם שואלים אם אני אהיה רב או מגיד שיעור, או שאני אלמד בכולל, או שאני אעבוד באיזה מקום. הוא דואג למשפחה שלו, הוא דואג למציאות שלו, של אשתו, ובאמרת שם ילדים. הוא אומר בחב"ד אתם לא קולטים מה שקורה, מתחתן בחור, והוא ואשתו, דבר ראשון, מה חושבים? איפה הולכים לשליחות? והם הולכים לשליחות שלא מחכה להם לוקסוס. הם לא מקבלים כסף, הם לא מקבלים בית, הם לא מקבלים מכונית. הוא צריך להתחיל מאפס, מאפס הוא צריך להתחיל. אבל תראה איזה ברן! אש! מה אש? מה אש? ללכת להשפיע על אנשים שאתה לא מכיר אותם? ללכת למקומות שאנשים לא רוצים שתבוא בכלל, הם רוצים להישאר כמות שהם. הוא אומר, אתם לא קולטים את השינוי שהרבע עשה בנפשות של היהודים, במחשבה לחשוב על כלל ישראל, לחשוב על עם ישראל. אבל שני העניינים האלה שדיברנו על הפרט והכלל, זה לא רק עניין של השקפה, אלא זה עניין מאוד מאוד מעשי ו ו ואקטואלי וחשוב לכל אחד ואחד בחיי היומיום שלו. שני הנקודות האלה זה דבר שיכול לשנות לנו את, את החיים, שנוכל להתמודד עם הרבה מצבים שונים ומשונים, להתמודד עם כל מיני זמנים שאנחנו עוברים. מצד אחד כל יהודי צריך את הדעת שיש לך ייחודיות שלך. איך שכתוב חייב אדם לומר לא בשבילי נברא העולם. לא מדברים בשביל כל עם ישראל, בשבילי. ולכן על פי ההלכה כל אחד הוא עולם מלא. כל המציל עיני אף אחד מישראל עולם מלא. מה זה אומר עולם מלא? את אותו עולם לא קיים יותר. עד כדי כך שאם יש בעיה חלילה של פיקוח נפש ליהודי אחד ויהודי אולי שהוא לא חכם, לא שומר מצוות, אולי אפילו הוא על הגבול של הנורמלי כל עם ישראל אם צריך, אם צריך כל עם ישראל צריך לחלל את השבת בכדי להציל את אותו יהודי ואפילו אם יש ספק ספקה של פיקוח נפש, ספק אתה חייב להציל אותו. למה? כל יהודי הוא עולם מלא. למה השם עשה שאין דעותינו שווים? אנחנו לא חושבים אותו דבר. למה אין פרצופינו שווים? מכיוון שכל אחד ואחד מאיתנו הוא עולם יצור חד פעמי. למה הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון יחיד? שעשה הרבה אנשים. המסר אומרת הגמרא רוצה להגיד שכל אחד הוא אדם הראשון. כמו שהאדם הראשון נברא לא היה יצור כזה בעולם של בן אדם. כשכל אחד מאיתנו נולד לא היה כזה יצור. היה משהו מיוחד. ולכן כל אחד צריך להיות מודע שאת העבודת השם שלו, את השליחות שלו, את החסד שלו, את האהבה שלו, את ההרגשות שהוא נותן בעולם, את המעשים שהוא עושה אף אחד לא יכול לעשות. לכן אל תחשוב, אה, הרבה אנשים עושים, אני כבר בחוץ, הרבה אנשים עושים, זה אני, לא. מה שאתה עושה, אף אחד לא יכול לעשות. את הטביעת אצבעות שלך, אין אותו דבר בעולם. לכל מעשה שאתה עושה, יש טביעת אצבעות מיוחדת. יש לב מיוחד. אבל יש כאן עוד נקודה חשובה שאדם צריך לדעת. אתה חלק מנשמה כללית. כל עם ישראל זה נשמה אחת. כמו שבתורה יש 600 אלף אותיות, ואם חסר עוד אחת בתורה, כל התורה אחת שלום לא כשרה. אם חסר נשמה אחת בעם ישראל, כל עם ישראל לא שלם. ולכן כשהקדוש ברוך הוא נתן, נתן את התורה אומר המדרש, הוא שאל כל יהודי, אתה מסכים? אתה מסכים? כולם אמרו נעשה ונשמע. אם היה יהודי אחד, אומר המדרש, היה אומר לא, אני לא, אני בחוץ, אז היינו מקבלים את התורה. וכל אחד קשור בנימי נשמתו לכל הנשמות של כלל ישראל. ולכן, כשאנחנו עושים מצווה, כשאנחנו עושים חסד, כשאנחנו עושים איזה מעשה, זה נותן כוחות ומשפיע בכל אחד מישראל. מכיוון שאנחנו חלק ממערכת. נכון אנחנו יש לנו ייחודיות אבל הייחודיות הזאת קשורה לכלל ישראל כולו ואנחנו ב, ב, בכל אחד בעבודתו משפיע ונותן כוחות לכל אחד מישראל ומצד שני חס שלום הפוך אם הוא מרגיש חולשה מסוימת הוא צריך לדעת שאתה תהיה מקושר לכלל ישראל, שיהיה לך אהבת ישראל שתחשוב על השני במעשה, במחשבה, בדיבור, בהרגשה, זה ייתן לך כוחות, זה יפתח צינורות שתקבל שפע ממנו, מכיוון שכולנו איש אחד, וכל אחד משפיע הלוך וחזור, מקבל ומשפיע. אנחנו יודעים שיש פסוק שכתוב מבשרי איך זה אלוקה. אני רוצה לספר לכם סיפור נפלא שיכול לתת לנו המחשה נפלאה בעניין הזה. איך שאנחנו מצד אחד ייחודי ומצד שני איך שאנחנו כולנו אחד. היה בחור אחד שאביו לא היה יהודי אבל אימא שלו הייתה יהודייה נו, יכולים כבר מיד לתאר שהיה רחוק רחוק מיהדות. כשדיברו איתו, הוא כל הזמן טען, אני לא מאמין, אין לי קשר לעם ישראל, מה זה זה, אמא שלי יהודי, אני לא יודע מה זה יהודי, אין לי, אין לי שום קשר. וכשהסברנו שכולנו קשורים לשורש אחד ויונקים, אין, לא היה עם מי לדבר, לא היה עם מי לדבר. בוקר אחד, הכל השתנה אצלו. הוא הרגיש לא טוב פתאום. עוד פעם ועוד פעם חשב שלא טוב, הלך לעשות בדיקות. ואחרי תקופה קצת ארוכה הוא עברי. הוא היה בחור שמאוד רצה להבין כל דבר, אז הוא ביקש מהרופאים להסביר לו מה קרה. הוא היה בחור מאוד סימפטי, אז שניים מהרופאים נכנסו אותו לחדר והתחילו להסביר, הוא רצה יותר ויותר להסביר, אז הראו לו תמונות וסרטים ושקפים. והם הסבירו לו בצורה ציורית ומוחשית מה שקורה. ואז הוא מספר לנו שההרצאה שלהם שינתה לו את החיים. הוא אומר, מה היה לי בעצם? התברר לי שהתאים בגוף שלי, שלי יש מיליארדים של תאים, שהם אחראים על חילוף החומרים שיהיה בצורה תקינה, פתאום שמו לב שיש משהו חסר. מה היה? הוויטמין B12 בדם ירד, ירד לרמה מדאיגה. האיברים שצריכים את זה בכדי לתפקד בצורה הטובה התחילו לשדר יש להם הרי קשרים, בלי אינטרנט, בלי טלפונים, יש להם קשרים עם הראש, מעבירים אותות מצוקה, חסר לנו B12. והיה ברור שזה יכול להשפיע על כל הגוף, וצריכים מיד לסדר את העניין. כל זה הרופאים מסבירים לו מה, שפר, מה שקרה בגוף שלך, שהוא לגמרי לא היה מודע לכל מה שקרה. ואז המערכת העצבים שלך, הם אומרים לו, זה כמו החמל משוכלל, קלט את האותות שבאו מתאי אדם ובמערכת, והראש שלך קלט שצריך לעשות משהו. ואז הוא שלח הוראה הראש שלך, תפעיל מצב חירום. ממש כמו בצבא. ואז כל המנגגונים נכנסים לפעולה הכבד. שיש בו מחסל מסודר, שיש לו המון המון ויטמינים, שהוא שומר בסטוק, בסייף שלו. התחילו לשחרר את הוויטמין ב-12. ומצד שני, המוח שלך נותן הוראות למערכת העיכול בבטן, לשפר את ספיגת הוויטמין מהמזון. בדרך כלל מכניסים אוכל, אז הוא לוקח את הוויטמינים. אבל שהמעיים יעבדו יותר במרץ למצות, לסחוט את הוויטמין מהאוכל הזה שאתה מגיש. ובאותו זמן, אם אומרים לו, אתה יודע, הכבד שלך, אתה יודע, והמעיים שלך פעלו בשיא היכולת. ופתאום המוח שלך, אומרים לו, תפש, המצב יותר מדי חמור. צריכים יותר. אז הגוף שלך, אולי שמת לב. התחיל לפרק חלק מהמאגר שנמצא ברקמות, הוא הרס רקמות לשחרר ויטמין B12 שיש בהם, וגם השרירים שלך גם התחילו לשחרר קצת כמויות של ויטמין בכדי שתוכל לחיות. אנחנו לא יודעים, אתה שמת לב שזה לא הספיק? אז תשמע מה שהולך להיות. הגוף שלך מתחיל לקחת רקמות של שומן ושרירים, מחסל אותם, הם מתאבדים למען הצלת הגוף שלך, כדי לשחרר את הוויטמינים והמינרלים והמינ, שיש בהם. והגוף יודע בדיוק שהלב והמוח אסור לגעת בהם. אסור חלילה... להרוג בהם טעים בשביל לעשות, אבל רק יש איברים שפחות חשובים, הם ייתנו. ואחרי כמה ימים זה יסתדר, ברוך השם. אתה רואה, אתה חי, הראש שלך משהו. האיברים שלך כל כך אוהבים אותך. הלכו למסירות נפש בכדי שיהיה לך ויטמין B12. וכשהוא קלט את זה, הוא אמר משתומם, ריבונו של עולם. תהליכים שלמים עוברים, ואני לא מודע לשום דבר. מי עשה את כל הדבר הנפלא הזה? אין בעל הנס מכיר בניסו. האסימון שלו נפל. הוא השתנה מן הקצה לקצה. זה הלך לאט לאט אבל בראש הוא השתנה מן הקצה לקצה מיד פתאום תפס איזה צוות מצוין יש בו בגוף שהוא לא יודע בכלל הוא לא יודע עליו בכלל ואז הוא תפס שככה כל יהודי ויהודי כולנו קשורים בלב אחד כאיש אחד כולנו מצד אחד יש לכל אחד את הייחודיות שלו וכל אחד צריך לעשות את המקסימום שיכול אבל מצד שני אנחנו צריכים להשפיע על השני להתקשר עם השני לקבל מן השני עצם זה שלבן אדם יש אהבת ישראל והוא קשור עם השני הוא גם מקבל אותו מטי הצינורות נפתחים משני הצדדים ובואו נראה בפרשת הפרשה שלנו אנחנו יודעים שכוח הלך למחלוקת עם משה ואז משה הולך לקרוא לטטן ואבירם שעליהם נגיד אולי שיחה אחרת מיוחדת זה סיפור נורא מעניין שמצד אחד משה רבנו הציל את דטן ואבירם לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש ולא ארבע והם כל הזמן כל הזמן עשו נגדו והוא בא מכיוון שכתוב שהם היו הראשים של קרח הראשים של המחלוקת הזאת ובא אליהם ורוצה להשלים והם בהתחלה הוא מזמין אותם אליו הם לא רוצים לבוא ואז הוא בא אליהם ואז אומר הפסוק ואיחר למשה מאוד ויאמר אל השם אל תפן אל מנחתם אומר רש"י מה זה אל תפן אל מנחתם? אז בפשטות שאת הקטורת שהם הקריבו השם, הוא ביקש מהשם אל תפנה אבל אומר, אומר רש"י הר, עוד פירוש והמדרש אומר ידוע אני שיש להם חלק בתמידי ציבור אני מבקש אף חלקם לא יקובל לפניך לרצון תניחהו האש ולא תאכלם חוץ מה, מהעניין של פטורת היה להם גם הקרבה של קורבנות ציבור, של התמידים שעשו כל יום. אומר השם התמידים זה של ציבור, אז אומר משה, סליחה, אל הקדוש ברוך הוא, את החלק שלהם בתוך הקורבן ציבור, אל תיקח אותו, זאת אומרת שהאש לא תשרוף אותו, הרי בכל קורבן האש לקחה ושרפה את הקורבן, והאש עלה למעלה, אל תעשה את זה. שואל הרב, למה רש"י מביא את העניין הזה של קורבנות ציבור? הרי בפשטות הם הקריבו קטורת, ומשה התפלל שלא יקבלו את הקטורת. מסביר הרב בעניין נפלא. יש לנו קורבן של יחיד וקורבן של ציבור. מה יהיה הדין בקורבן של שותפים? הוא נקרא קורבן של ציבור או קורבן יחיד? אומר הרם מבן ועוד הרבה יש הבדל גדול בין קורבן של ציבור לקורבן שותפים. ציבור זה לא שותפים. כשציבור נותן, אוסף את מחצית השקל בשביל להקריב את הקורבנות, הציבור נהיה מציאות לעצמו. זה לא אברהם, יצחק וחיים ושמואל, זה מציאות אחרת. שותפים, חצי שלך, חצי שלי, או, או שליש, שליש. ציבור זה לא רק צירוף של יחידים, זה קורבן, זה מציאות אחרת. ולכן אומרת הגמרא, וזה ההלכה, דבר מאוד מעניין. אם מישהו הפריש חטאת, כך בהמה עשה אותה, זה יהיה החטאת שלי. וחס ושלום הוא נפטר, לא מקריבים אותה, היא מתה. למה? פשוט מאוד, האדם לא נמצא בעולם. אז מה התועלת לקורבן שלו? בקורבנות ציבור, גם אם חלק מהתורמים של מחצית השקל, שמהכסף הזה קנו את הקורבן ציבור הזה, גם אם חלק מהם מתו, מקריבים את זה. למה מקריבים את זה? הרי הם מתו. ברגע שהם נתנו את זה לקופת ציבור, זה כבר לא שייך לאדם הפרטי. זה ישות ציבורית הכללית ולכן גם אם פלוני אלמוני נפטר זה לא מונע מההקרבה למה הציבור קיים לכן עוד דבר מעניין בכל הקורבנות עושים סמיכה זה שמביא את הקורבן סומך את... ה... עדיין הוא, הוא מתוודה בקורבנות ציבור אין סמיכה פשוט מאוד שאתה סומר זה קשר ביני לקורבן. בקורבן ציבור אין קשר לבעלים, הבעלים הם לא מוגדרים. זה בעלות כללית, זה מציאות חדשה שנוצרת. משהו חדש לגמרי. לכן סתם מעניין יש גמרא מסכת מנחות בדף הס"ה. היה מחלוקת גדולה בין חכמי ישראל, בין עם ישראל, לצדוקים. צדוקים אנחנו יודעים אלה, אלה שהאמינו רק בתורה שבכתב. הם אמרו שגם יחיד יכול לנדב קורבן של עולת ציבור. הוא יחיד. למה? הוא רוצה להקריב, מה הבעיה? ח... אמרו החכמים, לא. למה? צדוקים לא קיבלו שבעם ישראל יש מציאות של כנסת ישראל, של כלל ישראל. הם הסתכלו על עם ישראל כמו בכל אומה. מהי כל אומה? להיטיב ליחידים הפרטיים. הכלל עצמו אין לו לא מציאות לעצמו. הכלל עצמו הוא צירוף של פרטים שעשו מדינה, איזה מלך, אבל זה פרטים מסוימים. זה לא נוצר מציאות. בעם ישראל משהו אחר. עם ישראל ציבור זה מושג חדש, כלל ישראל. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מה הפירוש? בכל, בכלל ישראל, שם ישראל בבחינת כלל הם הכל נקי. לכולם יש חלק רעמל, לכלל יש חלק רעמל. אומר הרבה כאן דבר נפלא. גם שהציבור והקופת צדקה שאמרנו זה דבר מציאות מיוחדת, מציאות חדשה, אף על פי כן אומר הרבה נשאר גם השייכות הפרטית של כל אחד לאותו הסכום שיש בקופת צדקה. למה? אומר הרבי שאומר בעל התניא בעיקרת הקודש, כל קדושה לא יכולה להתבטל. גם קדושה שהייתה קדושה קלה נגיד, ופתאום היא עברה לקדושה יותר גבוהה, הקדושה הראשונה נשארת. אז אם בן אדם נתן, נתן בלב שלם מחצית השקל, זה מצווה פרטית שלו. עוד יותר, מחצית השקל זה היה לכפר, לכפר על נפשותיכם, על חטא העגל. אז גם אחרי שנתעלה הקדושה הזאת, לא נעקר הקדושה הראשונה לגמרי, היא נשארת. אז מי הרי וזה מה שמשה רבינו אומר פה? משה רבינו אומר שילכו להקריב את קורבן ציבור. בציבור הוא בטוח שלא יהיה. אבל גם החלק הפרטי שלו, של אותו דתן ואבירם, גם החלק הפרטי שנמצא בתוך הכלל הזה, גם את זה הוא רוצה שהשם לא יקבל את זה. למה? מכיוון שהוא הלך נגד הקדוש ברוך אז זה מה שאנחנו צריכים ללמוד מהנקודה הנפלאה הזאת, שתמיד בלב שלנו צריך מקום לשני הדברים האלה. צריך את המקום הזה שבשבילי נברא העולם, ומצד שני צריך את הכלל הזה הגדול, שאם אין אני לי מי לי, לי אני חלק מכלל. כשאני לעצמי מה אני? כל בן אדם צריך את ההתקללות שלו בעם ישראל. שנזכה בקרוב ממש לביאת משיח ואז יהיה אחדות ישראל מתוך אהבה ושמחה איש אחד בלב אחד